היה איזה בן אדם אחד, הלך ביער. ביער, לא פחות ולא יותר, הוא גם הלך בלילה. לא רואה כלום איפה הוא הולך, לא ימינה, לא שמאלה. מה שהוא שומע רק זה אריות, נמרים, זאבים. הוא שומע ככה את הנעמות שלהם. הולך, לא מפחד, הוא אומר, ככה אני יכול להתבודד כמו שצריך. הולך, אבל לא פחות ולא יותר. פתאום הוא נופל לתוך איזה בור עמוק כמה עשרות מטרים. נופל, צועק, אבא, אמא, נופל הבן אדם. עד שפתאום ברגע האחרון הוא תפס באיזה גזע, אז הוא מתחיל לצעוק, הצילו, מי יכול להציל אותי? אבל מה, הוא המשוגע היחיד שנכנס ליער בלילה, מי יציל אותו עכשיו? תופס חזק, כל הכוח. ואז הוא אומר, בורא עולם, אם אתה שומע אותי, אנא ממך, תציל אותי. צועק את זה עוד הפעם, ואז הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, והוא אומר לו, בני יקירי, קראת לי? הוא אומר לו, כן, בורא עולם, אתה שומע אותי? הקדוש ברוך הוא אומר לו, כן, אנא ממך, תציל אותי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אתה מאמין בי, תעזוב את היד. הוא אומר, מה אני אעזוב את היד? אני אמות. אם אתה מאמין בי באמת, תעזוב את היד. אז הבן אדם שלנו, הוא לא עזב. למה פחד בלילה וזה, אבל בבוקר, כשהגיע האור, מה הוא רואה? שנשאר לו עוד מטר להגיע לקרקעית. ואז הוא אומר, איזה טיפש אני. לפעמים אנחנו מנסים להתחזק, כל מיני מחשבות, אבל איך אני אעשה? מה יגידו עליי? ואיך זה ייראה לכולם? אבל מה? ברגע שאתה תתחיל, בורא עולם אומר לך, אני איתך, אל תדאג. תעזוב הכל, כל מה שאתה תופס, תעזוב. אני איתך עד הסוף, ואתה תראה שהכל יהיה בקלות.